משתפת אתכם איך אני מכינה עוגת מספרים. אז במקום לקחת את הבצק ולרדד אותו למלבן גדול בין שני דפי אפייה, שזה משימה מייגעת ביותר, פשוט אני לוקחת את השבלונה, שיצרתי אותה בעצמי אגב, אבל יש כאלה מוכנות. אני פשוט לוקחת את הבצק ומגלגלת אותו לנקניקים ומסדרת אותו על השבלונה כשהיא הפוכה, כשהמספר הפוך בעצם, כמו שאתם רואים בסרטון. ואז הופכת, מרדדת, חותכת את שאריות הבצק. פה הבצק היה, הכובע היה גבוה מדי, אז רידדתי שוב, חותכת מסביב עם סכין חדה, וזהו, ומוציאים בקלות את השבלונה. הבצק מוכן לאפייה, מפים אותו 10-12 דקות בחום של 170 מעלות, וכבר כל השכבות מוכנות. מדביקים אותן לקופסה עם קצת קצפת, ואז מזלפים כוכבים על פני כל השטח. בשכבה הראשונה אין צורך לחשוף את כל השטח בכוכבים, כי הם לא רואים את זה. וזהו, ממשיכים ככה לזלף לענתנו מלא כוכבים, כל השטח מלא, מוסיפים שכבה שנייה בזהירות. כמובן שכל התעסקות עם הבצק זה רק אחרי שהבצק קר לחלוטין, תנסו להרים אותו כשהוא חם ופשוט יישבר לכם. אבל גם זה לא נורא, אם זה שכבה שהיא גבוהה ממנה אנחנו מצפים את זה אחר כך בקצפת, אבל זה פשוט מחליט קצת לפעמים שזה נשבר. זהו, ככה סיימתי את כל ה-13. אחר כך שמתי פירות יפים, והנה התוצאה, עוגת בר מצווה.